בשבוע שעבר השחיתו מתנחלים עשרות עצי זית באדמות הכפר עסוויה מדרום לשכם. בתוך יום הגיעו לשטח נציגי ארגון רבנים לזכויות אדם בליווי פעילים כדי לסייע לחקלאים בשיקום המטעים. פה הושחתו עצים, זה 14 ותיקים והרבה מאוד עשרות של שתילים. ואנחנו כארגון תרמנו 200 שתילי עצי זית כמחווה, כסולידריות וגם כדי לנסות לתקן את המעוות, אם אפשר לומר. זאת אומרת, לתרום קצת לטווח ארוך יותר לדו-קיום וגם לפרנסה של אותם חקלאים שנפגעו. השחתת העצים נעשתה לאחר שצהל הרס מספר מבנים במאחז הסמוך כיפה סרוגה, והמתנחלים בתורם הפנו זעמם לעבר הפלסטינים, כפי שמעיד הכיתוב שהותירו מאחור. אנשים שגרמו להם נזק הלכו לתחנת המשטרה באריאל, והם הגישו תלונה. אני מקווה שהמשטרה תתייחס לזה ותעצור את המתנחלים. ככה זה בשלטון כיבוש. הקורבן נאלץ לבקש סיוע מהמקרבן.